מאזן מדבר. ביבי ביבי תתעורר, אבו מאזן מדבר. ביבי ביבי. לצערנו, מערכת הבחירות הנוכחית, כולם מתעלמים מהנושא המדיני, כאילו שאם נתעלם, אז זה ייעלם. אבל אנחנו יודעים שבסופו של דבר, הנושא הכי חשוב היום למדינת ישראל זה הסיכוי לשלום ולהגיע להסדר ולהפסיק את הכיבוש. ולכן אנחנו כאן כדי להגיד לנתניהו, הנה תראה, מה עוד אתה צריך כדי לדעת שיש פרטנר שאפשר להגיע לשלום ותפסיק לשקר לציבור ולומר אין פרטנר.